האם אנחנו רוצים שחיילים יפלו? חס ושלום. מה זה חיילים? אנחנו חיילים. הילדים שלנו חיילים. אבל כאשר מאיימים עליך, על הגוף הלאומי, בחטיפה של אנשים בודדים, אתה חייב לקום כגוף לאומי ולהראות שאתה לא פרייר. ראית כבר. אם רוצים, עוד שנייה, עוד שנייה, שניר, אני ממש מתנשא. שניר, נו באמת. חברים, מכם, אני באמת אומר, חסרת אונים, לא דוחה החלטות, מכם, איילה, את הראשונה, איילה, את הראשונה שנלחמת על הדמוקרטיה. דרך ארץ קדמה אפילו לדמוקרטיה. זה לא הזמן לסיפורי תנ"ך עכשיו. סליחה, אני מבקש, אני... מה זה פה, פיליבסטר? לבזבז את הזמן? מי שמפריע, אני מבקש להוציא. יהודה, אני מבטיח להקשיב לכל מילותיך, בסדר? לכל מילותיך אני מבטיח להקשיב בלי להפריע. זה לא יגיע לזה עם בזבוז הזמן הזה. אני אמרתי שמי שיגיד לי להפריע למשפחת חטופים לדבר יצא. תעשו טובה ותצאו בעצמכם ואל תכריחו את הסדרנים להוציא אתכם. לא, פתאום יש חוק בישראל? אני ממש מתחנן. פתאום יש חוק בישראל? חטופה! פתאום יש חוק בישראל? איפה החוק? אתם היום מעבירים? חוק שבג"ץ? סדרנים, אני מבקש להוציא אותם. שבג"ץ? זה סינואר. בג"ץ? ביקשתי להוציא אותם. בג"ץ פסל. בג"ץ פסל את החוק ואתם מעבירים אותו. איפה יש חוק בישראל? תסבירו. אני ביקשתי שתוציא אותה, ואני מבקש שתוציא אותה. ביי, אני אכבד. את תוציא אותה בבקשה. אני מכבדת את החוק. אני מבקש שאת תוציא אותה. רואים כמה את מכבדת את החוק. תודה. אני מעולם לא הוצאתי משפחת חטופים מהחדר הזה, אבל אני לא אתן בשום פנים ואופן לאף אחד להפריע למשפחת חטוף לדבר. ואני הזהרתי 3 פעמים, למרות שאני לא חייב לקרוא אפילו פעם אחת לסדר, בגלל הרגישות של הדבר הזה, אני ממש מבקש ממכם גם לא להכריח את הסדרנים לעשות את הפעולות האלו. זה לא פייר כלפיהם, אבל יש פה משפחת חטוף, צביקה שמדבר, והוא ידבר ללא הפרעות, ומי שיפריע יצא מיד.